שלום לכולם, לא צריך היכרות. כאן רודני ארצ'יבלד אם לא ידעתם בטעות. התותח של המקום אוחז בכס המלכות, ממש כמו אפיפיור ליאור חף מכל טעות. בנות, מה קורה? אתן בקטע for sure. עד גיל 10 כבר בכל יבשת הספקתי לגר. אני המקור, בכור הפרוסור, יש בי קדושה הולכת פנימה ולכן לי אור. שולט ביד רמה בכל אישה שקמה, עושה שטויות רק לבלות עם ההיא ופה ושמה. אני מציין זאת כי בעצם, ואני אומר זאת די בעצב, עוד לא נולדה אישה שתעמוד איתי בקצב. ווף ווף, אל תתעסק עם הינשוף, שוף שוף על העיניים הירוקות והפרצוף, צוף חצוף אוף, תוריד ידיים מהגוף, גוף אוכלת אותך בלי מלח כמו שרוסי אוכלת לוף לוף. תקשיב טוב, אני לא עוד סתם אחת איתה התחלת, קיווית שפול פה לרגליך התבלבלת, כי זה לא תופס עליי כל הרייכמן חרטה, ואם זה כל מה שיש לך תלך ישר הביתה ביץ'. וואי וואי, איזה לחץ בחיי, וואי בדרך כלל דופק חיוך, אין נקראות עליי, אוקיי תרגיעי, תרשי לי לעדכן, לא קלטת אותי מותק, אני קצין וג'נטלמן. עלק. מה זאת אומרת? איזה חלק? שניהם. מה שמעת? את הכל. תרחיבי. ובכן, דבר ראשון סרן, התחלת צנחן, היית כך מצ'וק מגניב, שלפת לאמן, הוצלחת חזרה כי היית ילד חוצפן, לגבי הקורצינים, מה לומר עבריין. הסתקרנתי, הבנתי, הרי קצת נימוס, אקנה לך דרינק, קצת מכיר ואולי תראי לי את רגע, רק שנייה, איך הבאת בביאוס? לא מבינה, זה הצולה, וואלק יש לי יחוס. אבא שלי שגריר האום. וואו, ארגון עם שיניים. אבא שלי ראש מועצה, הוא מזיז דבר או שניים. מאיפה את במקור? הרי ירושלים. צור הדסה. הר אדר. יש לך משהו בעיניים. זה מכעיס כמה שאני טוב, אני אריה, אני נמר, אני אקרא לך דוב. אגב ממי, להבא קצת פחות אגרסיבי, פחות צעקות באנגלית, תהיה פחות אינטנסיבי. מה קרה לך משוגעת? זה מה שאתן אוהבות. מה שתגיד, אגב תליתי פה תיבה לתלונות. וואו, מה קורה? הכל פה זז קצת מהר. אתה רוצה שאבכה? מה פתאום? תשתפר! רגע, baby, maybe we should lay a קו. אני חיה של מסיבות, של אנשים, שלה עכשיו יש לי קריירה, דירה סחורה. גידלת קצת בטן. בזטורי אחד. חמוד עוברים למנהטן. איך היא עפה עליי, זה בדוק, אתה תותח יא מלאך, אז די אני חנוק, יש לי קריירה מטורפת, אני רוצה הפסקה. אני I'm home, הולכים להנפקה. את מלכה, איזה יופי, נצא לחגוג שבוע סקי. אני יוצאת עם חברות, אבל אתה תרגיש חופשי, תפשל פרלל, לכופף את הברכיים. נבלה קצת בבית? יאללה ביי. איזה זין, מי חושבת שהיא? כמו פצצת TNT, נחתה לליאור על השאסי והעיפה אותי. כנראה שהינשוף קצת לא מבין את המצב, הדוב הוא זה שקובע, לא יוצאים בלעדיו. יש אחרות, ים בנות שיעופו עליו. יאללה ביי, אני אף, יוצא אל הקרב, הקרא את ניו יורק במועדון הכי נחשב. אולי יראה שם את מאיה? פאק אני מאוהב. לקח ילדים, אם פספסתם את האישו, אם יש מישהי כמוני, אז לכל אחד יש מישהו. סתובבו בעולם, בסוף בטוח תרגישו. שוב אני מתרגש, מה נהיה? קח טישו. אני זכיתי בבטל, אתה זכית בלוטו. לא לפי צוות עמוס, איפה אתם? סטונטו. ועכשיו ברחבה, אל תהיה כל כך מחליא. ריקודים זה תחום שלי.